48 יושב לנו באותו מקום, יושב לנו כפר ערבי שקוראים לו אל קאבו. הכל כמובן משמר, שימורי שם עתיקים, הכל משמר את השם. מעיין מאוד מאוד מיוחד, קצת בדומה למה שראינו בוואדי פוקין. מעיין, תעלה, בריכה פנימית, נראה אותה עוד מעט למטה, בריכה חיצונית ומערכת שלחין והשקיה במורד הוואדי של נחל קובי. עכשיו ככה, כל מי שיש לו פנסים מוזמן להצטרף אליי. הזחילה מתחילה ממש שם, איפה שאתם רואים את המעקה, יש פיר שיורד אל נקבת המעיין, משם אנחנו זוחלים בערך 10 מטר עד לבריכה תת-קרקעית שנמצאת ממש מתחתיי, בסדר? מהבריכה הזאת יש לנו עוד נקבה, הנקבה הזאת יבשה היום, המים כבר לא זורמים בה, מובילה מעבר למבנה הזה לבריכה פתוחה שהיא כבר יבשה היום. קובי, אמרנו שזה איזשהו שימור של שם, אבל דבר נוסף, כששואלים את הערבים פה למה קוראים למקום קובי, קאבו, אל קאבו, אז ההסבר שלהם זה שקאבו זה איזשהו מרתף תת-קרקעי, בסדר? ואתם תיכנסו למטה מתחת לפני הרמה, ותבינו בדיוק על מה מדובר, מרתף תת-קרקעי.